אני נשמה אלוקית. נשמתי נצחית היא. באתי לעשות בעולם העשייה את רצון השם. הקדוש ברוך הוא צמצם את עצמו לפה כדי שזה יהיה אני. אני שגרירה של הבורא. עושה בעולם העשייה את רצונו ומקיימת את התפקיד שהוא מעוניין שיקיים. אני מתפקדת מתוך האינטרסים האלוקיים. אם ינסו לפתות אותי במשהו חומרי, אני לא צריכה את זה. הבורא בכלל מפרנס אותי. הוא ייתן לי שפע. אני הכרה אלוקית ופועלת על פי ההלכה. אני מסתכלת, שומעת ופועלת מבעד ההכרה האלוקית. מילותיי מדודות ושקולות. אנחנו אורגניזם אחד. כולם אחים שלי, ילדים שלי, קשורים אליי. בגיגול אחר נינים שלי. צריך לשמור פה על הכל. אין פסולת. מכבד כל דבר. אני נושמת יראת אלוקים. יש בי אהבה ללא תנאי אל הכל, בלי יוצא מן הכלל. אני בשליטה ובקרה, ערה. כשאני מאירה את ההכרה האלוקית, אני מחליטה שלא להתייחס לגוף העקשן ולדמיונות שלו. הטוב המוחלט התעורר, האור התעורר, הרחמים והחמלה התעוררו. פתאום אני שמה לב לכל הרע שקורה בינינו. הרע שאנחנו עושים שלא מועיל לאף אחד ורק מפריד בינינו. אני מקיימת את שום תשים עליך מלך. אני מאירה את האדון שבתוכי שמושל. כבר שמו עלינו מלך ואנחנו רק צריכים להעיר אותו. הנה, המלכתי את המלכה שבתוכי. המלכה שבתוכי אומרת לגוף, עכשיו אתה תקרא ותהיה ער, כי יש פה שיעור חשוב יותר מהעייפות שלך. או עכשיו אתה תפסיק לאכול, כי זה לא בריא לך. המלכה שבתוכי מושלת על הגוף ועל התאוות שלו. ההכרה האלוקית היא השפע, היא החוכמה, היא הכוח, היא החיות. על כל דבר שתסתכל בו היא יכולה להעיר, היא יכולה לשרוף כל דבר. לכל דבר היא יכולה להגיד לא וכן. היא יכולה למשול בכל דבר וערה לו. אני מכיר בעובדה שאני תאב. אני מכירה בעובדה שרע לי לפעמים. אני ער לדמיונות שבאים. אני ער לכעס שמגיע. אני ערה לזה שאני עומדת לשפוט מישהו. המלכה שבתוכי ערה. ההכרה האלוקית שלי נמנעת מלשפוט, מלכעוס, מלהיבהל. היא לא מתרגשת, לא מיד עונה. היא מיושבת, עוצרת תגובות. ההכרה האלוקית מושכת במושכות ההכרה האנושית, כמו אדם שמושל בכלב. המלך שבתוכי מחליט לעשות שלום, לקיים אהבה, צדק, חסד, לתת צדקה. אפילו אם פגעו בי, אני בוחר לעשות שלום. החלטתי להשפיע טוב לעולם, אני ער לזה. המלכה שעוררתי בתוכי מחליטה לעשות את הדברים הטובים. המלכה מחליטה שאני הולכת ומבקשת סליחה ממישהו. ברגע שהמלכה מסתכלת, היא יכולה להגיב לכל דבר באהבה.